מחמוד, תראה לי מה אתה יודע לעשות. כן, הדס. נו? כלום, בינתיים הוא סתם עומד כמו איזה דביל ומסתכל על המסעית. אני מקווה שלא צדקת, הדס, זה לא איזה אנימציה מטופשת של איזה ילד מחוצ'קן. Oh my loving God. מה, אליוט? מה? שמישהו הודיע לגוגל רובוטיקס שהם יכולים לפרוש מהמכרז כבר עכשיו. כמה זמן לוקח להזיז מסעית? לא יודעת, אף פעם לא הזזתי מסעית. גילגול, איך תבדקי מה איתו? כן, יאללה, ביי, תגידי חבר.